ונעבור עכשיו לבעלת הברית שלנו ממזרח ירדן, שיש לנו איתה יחסי שלום ושת"פ אסטרטגי ביטחוני, כיצד החלת הריבונות או סיפוח ישפיע על מערכת היחסים בינינו לבין ירדן. בבקשה, עודד ערן. ירדן מלכתחילה, מאז שקם הרעיון במוחו של טראמפ על עסקת המאה, הביעה התנגדות נחרצת לכל מהלך של סיפוח. אני לא יודע מאיפה נובעת ההרגשה או התחושה אצל כמה אנשים בישראל שמבחינתה של ירדן יש הבדל בין סיפוח לסיפוח. כל צעד של סיפוח, בין אם בבקעת הירדן או בשטחים אחרים ביהודה ושומרון, ייתקל באותה התנגדות. איך תרגיב ירדן אם יקרו צעדי סיפוח? הערכה שלי שירדן לא תנתק, לא תפר את הסכם השלום, כלומר לא תכריז על ביטולו של הסכם השלום, היא תקפיא מה שנשאר עוד להקפיא במערכת היחסים, וגם זה נתון בסימן שאלה. מצרים הייתה מוכנה להתעלם בכלל מהאירוע הזה אם הייתה יכולה? אני חושב שבאמת הבשורה יחסית מרגיעה בכנס הזה יכולה לבוא ממצרים, שהיא הרבה פחות פגיעה מירדן להשלכות של הסיפוח. היא גם באמת מוטרדת בימים האלה משני נושאים אחרים שהם הרי גורל מבחינתה. א', זה משבר הקורונה, שכרגע זה שיא המגפה, גם מביא למשבר כלכלי חמור, והשני זה האיום של אתיופיה להתחיל למלא את סכר התחייה, שמתוזמן בדיוק ליולי, כלומר באותו במקביל לסיפוח. ההערכה שלי היא שמצרים תעדיף תגובה מאופקת, אבל, וזה אבל גדול שצריך לציין אותו, בנסיבות מסוימות יכול להיות שהיא לא תוכל להסתפק בתגובה מאופקת,